גולדשטיין, בן 24. אירן אלחננוב, בן 21. עדי טובי, 34. אלון אוריאל, 23. קוטלי לנצמן, 36. יו. אירן רז, בן 28. עידו קבלין, בן 25. פרנוס טייאצ'ו, בת 22. רז אילן, 26. שחר בלוקה, בן 20. אורלי עד, 34. ודני, 32. עדן גימפל, 21. אירוע ראשון שהייתי אמבסדור בברלין. בלגרד. אביו בברלין. בלגרד. בלגרד, מומנטום. אביו בברלין. בוטקאמפ. רומא. רום. בוטקאמפ. ברלין. רומא. בוטקאמפ. רומא. אביו פרום די אג' ברלין. מומנטום 2016. פעם הבאה באיטליה, בפירנצה. פירנצה. מומנטום. פירנצה. מומנטום פירנצה. בהתחלה אמרתי שזה בכלל לא מתאים לי. מה לי ולזה? אז למה עשיתי את זה בכל זאת? כי רציתי לקחת חלק בכל דבר שהחברה נותנת לי. בין אם זה להיות בטרינטום, בין אם זה לקחת חלק בעסק, ובין אם זה לקחת חלק באירוע חברה בינלאומי. אין דבר יותר מדהים מלראות את World Ventures מבפנים, מלפגוש את המנטורים הכי גדולים, הכי מטורפים, שמכווינים את כולנו להצלחה. ויום אחד, שלי יהיה צוות ענקי, וגם לכן, יבוא הבן אדם הזה שלא ידע אם ללכת על זה, ואני ידע איך לייעץ לו. אני עשיתי את זה, וככה הצלחתי.